אני מבקש ממכם, בבקשה ממכם, מהלב שלי. אתם כבר כאן, יש פה עשרות אנשים מתוקים, נשים צדיקות, גברים צדיקים. תשקלו את המילים. תשקלו את המעשים. אנחנו צריכים להיות אנשי אמת. אנחנו צריכים להיות אמיתיים. אבל אני מכיר אנשים שבשם האמת אריאל פירקו בית. למה אמרת את זה? אני אמיתית בפנים, אני אומרת. אבל בפנים הרגת אותו. אני אמיתית, אני לא ככה, אני בפנים. אבל גמרת אותו בפנים. אני כזו, אני אמיתית. אבל רצחת אותו. בן אדם איבד הכרה. זה כאב לו. זו האמת. אבל את גמרת אותו. אבל זה האמת. נכון, אבל הוא מת. זו האמת. היום היא מתה. היא לבד. בגלל האמת שלה. בגלל שהיא הייתה אמת. לא רק שזה לא היה אמת. זה גם אמית אותם. כי גם להגיד יש דרך. יש גישה. יש צורה. יש זמן, יש שעה, יש מקום. תשקלו לפני שאתם מדברים. תחשבו לפני שאתם אומרים. כי לאמת יש מחיר כבד בחיים. אל תשקרו. אל תהיו שקרנים. אבל אם האמת שלכם תפגע באנשים, סתמו את הפה שלכם. כי לאמת יש מחיר כבד. כי לאמת יש תנאי. שלום. שהאמת והשלום אהבו. תגרום לקדוש ברוך הוא לאהוב את האמת שלך. שאומרים רבותינו המפרשים, שנאמר והאמת והשלום אהבו. האמת היא של השם, ושם השם הוא שלום. כשאתה אומר את האמת, תגרום להשם לאהוב אותה. שהשם יאהב את האמת שלך. כי יש אמת שהקדוש ברוך הוא לא אוהב. אתה מכוער! הרב, לא שיקרתי, הוא מכוער. זו האמת שלך? שאל את כולם. הוא לא מכוער! מה, תראה איך הוא נראה. חיוך! בן 50, למה הוא לא נשוי? הוא מכוער! סתכל, סתכל את הפרצוף שלו. האב שלו שם, איזה שלו... אני לא יודע אם הקדוש ברוך הוא בכלל יתערב ביצירה שלו, רבי. הוא מכוער! יכול שאתה צודק, הוא מכוער. אבל אתה פגעת בו. אבל אמרתי את האמת, רבנו, הוא מכוער, הוא גוש של חיור. עובדה גם שאף אחד דואר, אני הכרתי, אמרתי למישהו, מה את חושבת עליו? היא אמרה לי, איך, אתה רואה הרב, זה אמת. אתה צודק, אתה אמיתי. זו אמת. הרב, זו לא רק האמת שלי, זו אמת, זו אמיתותה של אמת. השם ייקח אותך. האמת הזאת גרמה, הרקת אותו. בשם האמת. אבל זה לא האמת ושלום. האמת והשלום אהבו. את זה אני רוצה אשדוד שתיקחו איתכם אחרי השיעור שלי. לשם כך היום באתי את השיעור הזה, עליו עמלתי.